תסתכלו עליהם. לא יאומן. ביצות, קדחת, מוות, שום דבר לא הרתיע אותם. ואחד האנשים המופלאים האלה היה יואל משה סלומון. נטר לך את ציר הענבים יצאו מיפו הסוסים חמשת הרוכבים שטמבר בא וגוטמן בא וזרח בארמן ויואל משה סלומון עם חרב אבנר איתם רחב מזרקי הדוקטור הקסום לאורך הירקון הרובה שר בימי הסון ליד אולה בסתם חנות בלב ביצות וסבר ועל גבעה תנה ביצו לראות את הסביבה אמר להם מזרקי, אחרי שעה קצרה, אין שומע ציפורים. וזה סימן נורא, אם ציפורים אינן שרות, המוות פה עולה. כדאי לצאת מפה מהר, הנה אני עולה. קפץ הדוקטור על סוסו כי חס על בריאותו והרעים שלושתם יצאו לשוב לעיר נרידו אמר אז יואל סלומון ושתי עיניו הוזו אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזו ובין חצות לאור פתאום צמחו לסלומון כנפיים של ציפור לאן הוא עף, לאן הרח אין איש אשר ידע אולי היה זה רק חלום אולי רק אגדה אך שהבוקר שוב עלה מעבר להרים העמק הארור נמלא ציוט של ציפורים ויש אומרים כי עד היום לאורך הירקון הציפורים שרות היואל משה סלומון הציפורים שרות היואל משה סלומון